שלום וברוכים הבאים למדריך הזה. שמי הוא קינגי ואני הולך להסביר לכם איך לעשות כסף באוקשן האוס. אז ככה, דבר ראשון, כדי להבין את הבסיס לעבודה באוקשן האוס אתם צריכים להבין שלושה דברים. אחד, כסף אפשר לעשות בכמה דרכים. אחת מהם זה לעשות פארמינג לחומרים ולמכור אותם, השנייה זה לקנות בזול, למכור ביוקר, והשלישית זה לקנות, לעבד ולמכור את התוצרים. בכל מקרה, מכל השלוש דרכים אפשר לעשות כסף, בכל השלוש דרכים אפשר להגיע לגולד קאפ, וזה פשוט עניין של כמה אתם אוהבים להשקיע באוקשן האוס או כמה אתם אוהבים לעשות דברים אחרים במשחק. אז בואו נעבור על כמה דברים בסיסיים. כמו שאתם רואים, יש לי על הדמות הזאת משהו כמו 22,000 זהב כרגע, כשעל כל החשבון יש לי באזור ה-90,000 זהב. שבוע שעבר היה לי על הדמות הזאת 5,000 זהב, אולי קצת יותר משבוע שעבר, לפני בערך 10 ימים. היה לי משהו כמו 5,000 זהב, עכשיו הצלחתי להרוויח כמה שקלים. אז איך עושים את זה? קודם כל, אני גליפר, אוקיי? אני אינסקריפט, יש לי אינסקריפשן ויש לי הרבליזם. אני לא משתמש בהרבליזם בכלל, העליתי את זה פשוט בשביל האינסקריפשן, כי זה נוח להעלות את זה ביחד, אבל היום אני לא משתמש בזה בכלל. אני קונה את כל הצמחים שאני צריך מהאוקשן האוס, מאבד אותם ומוכר את הגליפים. אז בואו נעבור על המחירות שיש לי. כמו שאתם רואים, יש לי כמות לא קטנה של מחירות, כרגע אני עומד על 435, וזה לא אומר שכל המחירות האלה הולכות להימכר. למען האמת, רוב המחירות האלה לא נמכרות. אתם יכולים לראות שמכרתי פה 4, אבל רובן לא נמכרות. הסיבה לזה היא שהרבה אנשים מכירים את השיטה הזאת והרבה אנשים משתמשים בה. קודם כל אנחנו צריכים כמה אדונים בסיסיים. הראשון זה אוקשיוניר. אוקשיוניר זה אדון ששומר מידע על האוקשן האוס. אוקיי? כשאתם מתחילים להפעיל את אוקשיוניר, אתם צריכים להבין שכל פעם שתסרקו את האוקשן האוס עם סקן, אתם תאספו מידע על כל הפריטים שיש באוקשן האוס. ככה זה ייתן לכם למשל הערכת מחיר על כל מיני דברים. בואו ניקח למשל את הפלאסק הזה, פלאסק of endless rage. אני רואה שהמרקט פרייס שלו הוא 17.32, ואם אני אמכור את כל החמישה אני יכול להרוויח עליהם 86 זהב, אוקיי? אבל זה לא התקנתי את האוקשיוניר שלי כבר יחסית הרבה זמן, ואם אני אבדוק את זה אני יכול לראות שהמחיר כרגע שלו הוא רק 12 זהב, לכן זה דורש עדכון. כדי לעדכן את המחירים, מה שעושים זה בגדול צריך ללחוץ על הסקן, אבל אם יש לכם מחשב יחסית חזק ויש לכם פריים נורמלי ו-MS נורמלי, אתם יכולים פשוט ללחוץ על get all, וזה פשוט יריץ את זה הרבה יותר מהר. נעשה done, אז עוד פעם get all, וזה תוך כמה דקות ימצא לי את כל מה שאני צריך. אוקיי, אז חזרנו. סיימתי את הסריקה, לא משנה כרגע מה התוצאות שלה, זה רק בשביל לאחסן את המידע. האדון השני שאני משתמש בו נקרא Quick Auctions 3. האדון הזה בעצם שם לי את הכפתורים פה למעלה, והוא זה שיעזור לי להתעסק עם כל האוקשנס שלי. אז יש לי 3 כפתורים, אני משתמש ב-Cancel, Post ו-Summary בשביל הגליפים שלי. Cancel פשוט יבטל את כל האוקשנס שעשו לי undercut. דבר ראשון שצריך לעשות בשביל להשתמש באדון הזה כמו שצריך, זה לכתוב /QA config. ברגע שעשיתי את ה-config, נפתח לי חלון חדש, אני יכול לסגור את ה-auction house לכמה, עד שאני אסיים להראות לכם פה. נפתח לי חלון חדש, אני הולך ל-item groups, יצרתי קבוצה בשם glyphs. בקבוצה הזאת יש לי 4 חלוניות. אני דבר ראשון נכנס לחלונית הראשונה. undercut. מראה לי בכמה אני עושה undercut לכל גליף שאני צריך. למשל, אם יש גליף כרגע של, בואו נראה, unbreakable armor שנמכר ב-10 זהב ואני רוצה לעשות לו undercut, זה ימכור אותו ב-9 זהב, 99 סילבר. אני כל פעם יעשה undercut בסילבר אחד בלבד. דבר שני שיש לנו
זה override threshold. זה אומר מה המחיר האחרון שאני מוכן לעשות undercut בשבילו. זאת אומרת שאם יש מישהו שמוכר גליף בפחות מ-4 זהב, 49 סילבר ו-99 קופר, אני לא אעשה undercut ואני בכלל לא אשים את הגליף הזה. הסיבה זה שזה פשוט לא משתלם לי למכור גליפים בכזה מחיר, כי הוא נמוך מדי, ולהכין את הגליף אומנם לא עולה לי יותר, אבל זה לא משתלם. אני עדיף פשוט לחכות. אולי המחיר שלו יעלה שבוע הבא. הדבר השני שיש לנו פה זה override fallback, שזה אומר אם יש אנשים שהחליטו לשים נגיד גליף ב-200 זהב או 250 זהב, שזה מחיר מאוד לא הגיוני לגליף, שפשוט הם עושים את זה כי אין להם תחרות בשוק, אז אני מפיל את המחיר הזה ל-55 זהב, וזה הכל. אני לא אשים גליפים ביותר מ-55 זהב. זה נותן לי שני דברים. אחד, השוק לקוחות שלי מכיר את השם שלי והוא סומך עליי יותר. שתיים, תחשבו על זה ככה, שאם אתם רואים שיש לכם 10 גליפים ב-200 זהב וגליף אחד ב-55 זהב, אתם תחשבו שיש סוג של מבצע או שהבן אדם לא בטוח יודע מה הוא עושה ואתם תקנו ממנו את הגליף. לי זה לא אכפת אם קונים את הגליף כדי להשתמש בו או למכור אותו שוב, כל עוד אני מרוויח מזה את הכסף, הכל טוב, הכל יפה. אז אחרי שאתם מסיימים להכניס את הערכים שאתם בוחרים, אתם יכולים לבחור גם 1 זהב במינימום, ואתם יכולים לרשום פה גם 1000 זהב במקסימום, זה לא משנה, תעשו מה שבראש שלכם. יש לנו add item. פה בעצם אני מוסיף חפצים שיש לי בתיקים לקבוצה הזאת של הגליפים. זה נורא פשוט, יש לי פה add item, אני פשוט לוחץ על הגליפים שאני רוצה להוסיף לקבוצה, זה פשוט מוסיף אותם. אני מוסיף את כל הגליפים החדשים, כי פשוט למדתי מלא גליפים חדשים היום, או שפשוט סרקתי את האוקשן האוס וראיתי שאפשר להכין גליפים חדשים. זהו, אני חושב. כן. add item, סיימתי להוסיף אותם. אם אני רוצה לראות את כל החפצים, אני יכול לראות את זה ב-remove item. אתם רואים, זה כל הגליפים שיש לי בקבוצה הזאת. אוקיי? עכשיו בוא נלך לאוקשן האוס. כמו שאמרתי, סביר להניח שלא מכרתי את כולם, אני רוצה לראות איזה גליפים עשו לי undercut. עכשיו אני לא אעבור אחד אחד, בשביל זה יש לי את ה-add-on, אני לוחץ על cancel, ואם אני אסתכל בלוג, הוא פשוט בודק בשבילי כל גליף וגליף ששמתי, האם עשו לי undercut, וברגע שהוא יסיים לבדוק את הכל, הוא ייתן לי תוצאה ויבטל את כל הגליפים שבעצם עשו לי undercut. הוא לא מבטל גליפים אם לא עשו לכם undercut, ואם מישהו שם על אחד הגליפים שלכם ביד, הוא גם לא יבטל אותו. זאת אומרת שאם אתם מוכרים גליף, נגיד ב-10 זהב, והמינימום ביד שלכם הוא 8 זהב, ומישהו שם על זה ביד, הוא לא יבטל לכם את הגליף, גם אם עשו לכם undercut ל3 זהב. הסיבה זה כי אם שמו לכם ביד על גליף, אי אפשר להסיר את הביד הזה, ולכן אתם תרוויחו את הכסף בכל מקרה. ניתן לו לרוץ קצת. זה יכול לקחת קצת זמן, יש לי פה 97 גליפים סך הכל, סוגים של גליפים, והנה זה כמעט מסיים. אוקיי, זה יסיים את זה עוד ממש שנייה, ואז אני אראה לכם מה עושים. הנה זה סיים, הוא נותן לי הודעה, ברגע שאני לוחץ סטארט, הוא הולך לבטל עכשיו 403 מחירות. זאת אומרת שמכל המחירות ששמתי, שזה אזור ה-400, ל-400 מתוכם עשו undercut. כשעושים לך undercut, הסיכוי שתצליחו למכור משהו יורד בהרבה, ולכן שווה לבטל ולהחזיר. עכשיו, הרבה אנשים שאלו אותי, אמרו לי שזה לא משתלם בגלל שאתה צריך לשים הרי פיקדון על כל מה שאתה שם באוקשן, אבל חשוב מאוד להבין שהפיקדון לכל גליף זה 1.5 סילבר, ואני לא מוכר גליף בפחות מ-4 זהב, זאת אומרת שאני יכול, פחות מ-4.5 זהב, זאת אומרת שאני יכול לשים המון גליפים במחיר הזה, זה עושה כמעט 450 גליפים. אז זהו, זה לא בעיה, ברגע שמכרתי גליף אחד בעצם כיסיתי את הכל, וגם כמו שאמרתי אני לא מוכר אותם בפחות מזה. אם תסתכלו פה, אתם יכולים לראות שמכרתי 4 גליפים, 52 זהב, 15, 54 ו-40 זהב. ככה שמבחינת לבטל ולהחזיר מחירות זה ממש לא בעיה. גם לכם לא תהיה בעיה ברגע שתתחילו להתעסק עם זה.
הוא ביטל כבר כמעט 300 מחירות. עכשיו תחשבו שהייתי צריך לעשות את זה ידנית, אחד, ללחוץ על זה, ללחוץ קנסל, ללחוץ על זה, ללחוץ קנסל, על זה ואז קנסל. זה היה לוקח לי המון זמן. המטרה שלי זה לחסוך את הזמן הזה ולתת לי לשחק, כי אני פה בשביל לשחק בסך הכל. עכשיו, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל קודם, הנה, בחור בשם קיטור has gone offline. קיטור הוא אחד המתחרים בשוק הזה, הוא כל הזמן חותך אותי, ושמרתי אותו בחברים כדי לדעת שאיך שהוא מתנתק אני שם את כל הגליפים מחדש וחותך אותו. גם אם תסתכלו בלוגים אתם יכולים לראות שקיטור חותך אותי הרבה. אתם רואים? כל הזמן אני רואה אותו ואת אקסקס, שאין לי מושג מי זה, אבל הוא לא כזה חזק בשוק. הנה זה סיים את כל האוקשנס, לבטל אותם. אני הולך לאוקשן האוס, למיילבוקס, סליחה. וכמו שאתם רואים יש לי הרבה מאוד מיילים פה. כדי לאסוף את כולם, ואני צריך לאסוף אותם אחד, זה ייקח לי המון זמן. שוב, אנחנו באים לחסוך זמן. אני משתמש באדון שנקרא פוסטל. ברגע שאני נלחץ על Open All זה יפתח לי את כולם. אבל כרגע אני לא אעשה את זה, כי אני רוצה לסיים להכין גליפים חדשים. האדון הנוסף שאני משתמש בו, אפשר להשתמש באדון שנקרא סקילט, שעוזר מאוד להעלות אותם. ועוזר מאוד לסדר את זה, אבל אני לא אשתמש בזה. אני ממשיך להשתמש בקוויק אוקשנס 3. פשוט קודם, אני אראה לכם את זה פה. באוקשן האוס אתם יכולים לעשות סאמרי. זה פותח לכם חלון חדש. אתם הולכים לגליפס. לוחצים על get data. זה סורק אך ורק את הגליפים עכשיו, את כל הגליפים בשוק. וייתן לי בצד את המחיר שלהם, את המחיר שוק שלהם. למה זה רלוונטי בשבילי? ככה אני יכול לראות איזה גליף שווה לי להכין ואיזה גליף לא שווה לי להכין, ואני יכול להכין לי בעצם רשימה של מה להכין ואיפה. אז ניתן לו שנייה לסרוק את הכל. בינתיים אני אגיד לכם שמומלץ מאוד למצוא בשרת שלכם מישהו שעושה הרבליזם אם אתם הולכים על גליפים, או מישהו שעושה סקינינג אם אתם leather workers, או מישהו שפשוט עושה המון מיינינג אם אתם blacksmithers או jewel crafters. תדברו איתם, תנסו להגיע איתם להסדר מסוים שאתם פשוט תקנו מהם כל הזמן את החומרים שלהם, את כל החומרים שלהם, בתנאי שהם ימכרו לכם את זה במחיר שווה, ולא ינסו לזמבר אתכם כמו כל מי שעושה את זה באוקשן האוס. הנה, הוא סיים לסרוק, עכשיו בואו תסתכלו. אני רואה פה שגליף of raised dead נמכר ב-52 זהב, כמעט 53 זהב. אם אני לחץ עליו, זה עושה לי פה פלוס 1. זה פשוט מוסיף אותו לרשימת יצירה שלי, ואחר כך אני יכול ליצור אותו. אותו דבר, בעצם אני עברתי פה גליף, הסתכלתי מה אני רוצה ליצור, מה אני יודע ליצור. אלה שיש להם X אדום זה גליפים שאני עדיין לא יודע להכין. אפשר לסרוק וללמוד גליפים חדשים אחת ליום. וזהו, אז תעברו על כל הרשימה הזאת, תראו מה שווה לכם להכין. ברגע שסיימתם עם הרשימה, אתם סוגרים את זה, סוגרים את האוקשן האוס, הולכים לעמוד של הסקילים שלכם, אצלי זה אינסקריפשן, אני לוחץ פה על QA, Quick Auctions, ובעצם זה פותח לי את הרשימה. שימו לב שפה בצד יש לי buy. הכפתור הזה זה בעצם קיצור דרך לקנות את כל המץ שאתם צריכים. אז אם יש לכם נגיד הרבה Ink of the Sea עליכם, אתם הולכים לחנות של הדיו, לוחצים על זה, וזה פשוט יקנה לכם את כל הדיו שאתם צריכים, שלא תצטרכו לעבור על זה אחד, שזה חוסך המון זמן. בנוסף, אם תשימו לב, יש לי פה בדיוק את כל ה-materials required. אני רואה שחסר לי קצת Ink of the Sea, אני תכף אלך לקחת עוד. ככה אני רואה מול העיניים בצורה מסוכמת הכל. כדי להכין גליפים בצורה הזאת זה מאוד פשוט. אני פשוט לוחץ על השם של הגליף, וזה ייצור לי 3 ממנו ברצף. או כמה שביקשתי ממנו להכין. למי שלא יודע, אין שום אדון שמאפשר לי להכין את כל הרשימה הזאת בלחיצה אחת. זה יהיה אדון לא חוקי. ואם יש כזה אדון ותשתמשו בו, אפשר לעשות לכם על זה בן. בגלל זה אין מה לעשות, צריך ללחוץ. זה עדיין חוסך לנו המון עבודה. זהו, אני בינתיים מכין את הגליפים, אני אריץ את הסרט קצת קדימה, שלא תשתעממו.